אוי, ביבילה, יצא לך קצת גז? טבעי. אז מה? להם יש הרבה. אתה מספיק גדול, תן לי לספר לך את הסיפור האמיתי. קרה לנו נס. אלוהים נתן גז לעם ישראל, הרבה גז, בשווי טריליון שקלים. זה 1/12 אפסים, כמו 12 השבטים. אנשים חכמים אמרו לחברות הגז איפה בדיוק לקדוח. חברות הגז לקחו כסף מהרבה אנשים והשתמשו בו כדי להוציא את הגז. מה, אבא? הם לא השקיעו מהכיס שלהם? לא מתוק. אבא, בוא נשחק מונופול. בוא ואספר לך איך נוצר המונופול. למדינה היו רישיונות, והיא נתנה לתשובה, לתשובה ולתשובה. ולמי לא נשאר? לחברות אחרות, כדי שתהיה תחרות. אבל אבא, תשובה מצא את הגז. זה שלו, לא? זה כמו שמישהו יאמר מצאתי את הכנרת. זה אומר שהיא רק שלו? מה זה משנה אם יש רק חברה אחת שמוכרת גז או יותר? כי ככה נוצר מונופול שמרשה לעצמו למכור גז במחיר יקר. אתה יודע שיכולנו עכשיו לשלם חשבון חשמל נמוך בשליש כל חודש? בספר הם אמרו שאם לא הם, הגז יישאר מהאדמה. שטויות, הרי הגז כבר זורם. ובכלל, נראה לך שלא יהיה מי שירצה להוציא את הגז ולמכור ברווח? אבל אבא, אם ייקחו למונופול את הגז, זה לא נקרא קומוניזם? ההיפך חמוד. המדינות הדמוקרטיות הקפיטליסטיות ביותר לקחו חזרה את הגז כאשר המונופול חנק את האזרחים לטובת רווחיו. וואלה? כי הם אומרים שהמדינה שותפה לכל הרווחים גם ככה. אז בוא נעלה גם את מחירי הדירות כדי שהמדינה תוכל לקבל מרווחי הקבלנים. זה נשמע הגיוני? אבל איראן! זה תלוי בך ובכל הילדים! אם כולם יצעקו שזה לא הוגן, שאנחנו לא פריירים, הגז יגיע לכולם ולא רק למונופול. אבא, אני לא אצא פרייר.